25 שנים אחרי, זה בעצם קו פרשת המים שמביא אותנו לכך שהיום כמעט ואין שמאל. נכון, אבל שים לב, אמרת את זה יפה, זה לא שהימין עלה, זה שהשמאל ירד. מיד נגיע למי כן עלה. תראה, מ-87 עד 93 קורים שני אירועים דרמטיים. הראשון שבהם זאת האינטיפאדה, שמראה שיש מחיר ביטחוני לשיעה ביהודה ושומרון, והדבר השני הוא מלחמת המפרץ. אתה יושב בתל אביב, בחדר אטום, בגלל טילים של משוגע, 2000 קילומטר מכאן, אז אולי לשטחים אסטרטגיים, לשטחים אין חשיבות אסטרטגית. ואז נוצרה התמיכה מאוד משמעותית בפתרון הדו-צדדי. התוצר של זה היה אוסלו. אחרי 7 שנות אוסלו, מתה האופציה הדו-צדדית בעיני הציבור הישראלי, מהסיבה הפשוטה שקמפ דיוויד התפוצץ, וכן הלאה וכן הלאה. ואז מנוסה האופציה חד-צדדית, כי אנשים מתייאשים מהאפשרות לדבר שלום, אותה מילה ש... פעם הייתה נוכחת... שהייתה בקמפיין של נתניהו, של נתניהו, של נתניהו, ודאי. ושל שרון אחר כך. אבל זה לא אומר שהם התאהבו מחדש בהתנחלויות. ואז הכישלון, גם של הנסיגה מלבנון, עם מלחמת לבנון השנייה, גם הכישלון של הנסיגה מעזה, הכישלון... יש ויכוח, על הדברים האלו יש יותר ויכוח. אבל אני מנסח את זה ככה, הנרטיב שאומר, אתה עוזב באופן חד-צדדי, וממה שאתה מקבל לשם זה טילים, הדבר הזה גרם למות האופציה החד-צדדית. ולכן, מה שקרה בעקבות אוסלו זה לא, אם להקצין את זה, כן. זה לא עליית נפתלי בנט ונתניהו, זה עליית טומי ויאיר לפיד. זאת אומרת, קהל ענק שבשמאל הלך למרכז. אז זה מה שאני רוצה לשאול אותך. מספר המנדטים של הימין, אגב, לא עלה דרמטית ב-25 שנה. ולא האידיאולוגיה של תמיכה בהתנחלויות, אלא יותר ביטחון. אז מה שאני רוצה לשאול אותך, 25 או חצי יובל אחרי, אתה אומר, השמאל למעשה קרס. מבחינה פוליטית, אתה רואה לו אפשרות לצאת מזה מתישהו? תראה, קשה מאוד לנבא, אבל בוא נסתכל על שורשי הכישלון. אין ספק שכשרמטכ"ל מלחמת ששת הימים ומקים הכור הגרעיני בדימונה, בעצם מתייחסים כשווה אל שווים לרוצח ילדים וילדות, לאיש שמימן את טבח הספורטאים במינכן, שפעל בטבח מעלות, וכל הדברים המחרידים האלה. אבל שאמר שהוא רוצה שלום עכשיו. אוקיי, אז זה דבר דפוק, זה דבר דפוק מוסרית. והדרך היחידה להצדיק את זה ולייבא אוסף של רוצחים בדימוס מחול, ברצונך ולתת להם נשק, הייתה להגיד, וכאן זה מנוגד לנרטיב השקרי שמנסים חלק מהמורנים לקרוא בכתבה, זה רק אם יבוא שלום מוחלט, אם ערפאת הולך להיות נלסון מנדלה. זאת אומרת, זה שיעקב פרי אומר שם, מה, בלי אוסלו לא היו מעבדות נפץ, סליחה, ההבטחה הגדולה הייתה שיעקב פרי נתן להכשיר קרוב שבק, ויוסי בנן, שאם יהיה אוסלו, אז יהיה כאן מזרח תיכון חדש, קפה, איך אמר פרס, יוכל הישראלי והפלסטיני ללגום קפה שחור ברחובות עזה, יהיה קלאב מד בדוגית. הכישלון הזה בעצם העצים את הדפקט המוסרי שהיה בחתימה להסכמי אוסלו, וכאשר, בוא נגיד, יקום אגף חדש בשמאל שיציע פתרון אלטרנטיבי, או כשיקום נלסון מנדלה פלסטיני, אולי תהיה תקומה. אולי.